שלום לכבוד הרב. רציתי בבקשה לשאול, האם המפלגות החרדיות ממצות את הפוטנציאל שיש להם בקרב הקהל? תודה. לא. לצערי המפלגות החרדיות לא ממצות את הפוטנציאל שיש להם בקרב הקהל. בתוך עמי אנוכי יושבת. אני מסתובב בקהל בכל רחבי המדינה. ובראש וראשונה בציבור המסורתי והחילוני, הם לא ממצים את עצמם. אדרבה, בבחירות הקודמות הם הפסידו עשרות אלפי קולות, עוד ירדו. למרות הגידול הטבעי, למרות תנועת התשובה, הם מפסידים קולות. לא עולים. ואם תשאל למה, אני אמר לך. הם לא יודעים לעשות בחירות. הם לא יודעים, אין אף אחד. לביבי יש יועץ אמריקאי שעולה לו מיליונים. לפיד נסע לאמריקה ליועץ, לטרמפ יש יועץ, לביידן אין מה לדבר, רק הם יודעים את הכל לבד. אין להם שום ידע במה שקוראים פסיכולוגיה של ההמונים, איך פונים לקהל. 40% מהציבור בישראל שומר שבת, אלה נתונים ברורים ואני נוקד במיעוט. האם מישהו פעם במפלגות החרדיות פנה אליהם? לא. 40% מהציבור, גם זה סקרים בדוקים, ששולחים את הילדים לחינוך חילוני, רוצים שהם ילמדו קצת, לא הרבה, על יהדות, אבל יהדות אמיתית, מפי מורים חרדים. האם החרדים דרשו את זה פעם? החילונים לא מתביישים, ליבה. זה ליבה, מה ליבה? למה החרדים לא אומרים לחילונים, אם תצביעו בשבילנו, נדאג שהילדים שלכם ילמדו את הליבה של היהדות. אז לא פונים אליהם, אז הם לא מצביעים. הייתי פעם במרכז תנועת הליכוד. רוב האנשים הלכו עם כיפות. גם מי שלא הלכו, ליבם קרוב לרסורת.